מסכת עבודה זרה דף עין בית. אומרת הגמרא, הוא גברא דאמר ללחברי, אדם אמר לחברו, אם מזבינינא לה להערה, אם אני אמכור את הקרקע שלי, לך מזבינינא לה, אני אמכור לך את הקרקע שלי. והם עשו באמת קניין, כגון בשטר. אזל זבנה לאיני שחרינה, אחר כך הלך המוכר ומכר את הקרקע שלו לאדם אחר. אמר רב יוסף, קנה כמה, הראשון הוא זה שקנה. למה? מכיוון שהם עשו קניין. אמר לאביי, הוי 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 הוי, והלא פסק, הרי עם הראשון, נכון שהוא עשה קניין, אבל הם לא סיכמו על מחיר. ואז יש כאן בעיה שאין גמירו דעת, שלא שמח דעתי על הקניין. למה? כי הקונה כל הזמן חושש, אומר, נכון שהוא עשה איתי קניין בשטר, אבל אם הוא ירצה לבטל את המקח, הוא יקפיץ את מחיר הקרקע, שאני לא יוכל לעמוד במחיר כזה, ואז המקח יתבטל. לכן לא שמח דעתי. וממילא, לא הראשון הוא זה שקנה. ומנתם רד כל אחד אלו פסק לא קנה, מאיכן אני יודע שבמקרה שלא סיכמו על מחיר, זה לא מוגדר כקניין. דתנן המוכר ינו לעובד כוכבים, אדם שמחר יין נגוי, פסק עד שלא מדד, דמיו מותרים. דהיינו, אם סיכמו ביניהם מחיר, הרי היין נחשב של הגוי, וגם אם הוא נוגע בו, בעצם זה נחשב שהוא אוסר יין שלו, זה לא נחשב שהוא אוסר יין של יהודי, והוא משלם על יין של יהודי. אבל במקרה מדד עד שלא פסק, דמיו אסורים. למה דמיו אסורים? מכיוון שהגוי לא קונה את היין, והוא נוגע ביין של ישראל, אז התשלום הוא על יין נסך. אז אם ככה, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהפסיקה של הדמים, זה מוגדר כקניין. ממשיכה הגמרא, מה היה ועלה? מה היה במעשה הזה עם השני אנשים שקנו את אותה קרקע? אומרת הגמרא, מה היה ועלה? מה השאלה שלך, מה היה ועלה? כדי אמרינן, שמה? שהראשון לא קנה. למה? מכיוון שלא פסקו ביניהם, לא סיכמו את מחיר הקרקע. דוחה הגמרא, דילמה חומרא דיין נסך שענמה, אתה מביא לי ראה מיין נסך, אולי שמה החמירו, מי אמר שזה אותו דבר לענייני קניינים? עונה הגמרא תשמע דאמר, רבי דיבה רבין, עובדה הווה ברב חיסדא, היה מקרה כזה אצל רב חיסדא, ורב חיסדא ברב הונה, הוא שאל את רב הונה, הוא פשטה מהדתנן, משך חמריו ופה עליו. מה מדובר שמה? אומר רשי, הרי שהיה מביא חמריו טעונים פירות, ופה עליו נוסעים בכתף. ומה קרה? ומשכה חברו ממנו והכניסן לביתו, לאו משיכה, זה לא מוגדר כמשיכה. למה? שאין משיכה קונה בבני אדם. מה, הוא מושך אנשים? ופירות כל זמן שהם עליי הוא לא קנה, זה לא מוגדר שהוא קנה. אז הנה, משך אמר רב ופועל עליו, דהיינו הקונה מושך את הפועל שלוקח את הפירות, והכניסן לתוך ביתו, בין פסק עד שלא מדד ובין מדד עד שלא פסק, לא קנה. למה? במקרה הראשון, בגלל שלא משך את הפירות, ובמקרה השני, בגלל שלא פסק, ושניהם יכולים לחזור בהם, זה לא קניין. פרקן והכניסן לביתו, אם פסק עד שלא מדד, את שניהם יכולים לחזור בהם, כי הם סיכמו ביניהם, הפסיקה זה מוגדר כקניין. מדד עד שלא פסק, שניהם יכולים לחזור בהם. אז הנה אנחנו רואים שמה? שפסיקה זה מה שנחשב כגמירות דעת ששמחה דעת. אומרת הגמרא, וגברא דאמר ללחברי, אם מזבינינא לה להערה, אם אני אמכור את הקרקע שלי, מזבינינא לך במאה זוז, אני אמכור את זה במאה זוז. אמר אזל זבנה לאיני שחרינה במאה ועשרים, מכר את זה לאדם אחר בסכום יותר גדול, 120 זוז. אמר רב כהנא, קנה כמה? הראשון הוא זה שקנה. מתקיף לרב יעקב מנהר פקוד, היי זוזה הנשוא, הרי המוכר הזה, מה היה קורה אם היה קורה לו אונס? והוא לא היה יכול למכור לאדם הראשון, אז מה, היינו מכריחים אותו למכור לאדם הראשון? לא.
היינו אומרים שכל התנאי שהוא אמר שהוא ימכור זה רק במקרה שלא יהיה אונס, וכאן שהציעו לו יותר כסף זה מוגדר כאונס, הכסף אונס אותו למכור לאדם השני ולא לראשון, ולכן המקח קיים עם האדם השני. והלכת כרב יעקב מן הארפקוד, שמי קנה השני אמר לה כדי שי מבית לאטה. אחד אומר לחברו, אני אמכור לך את הקרקע שלי, אבל כמו שישומו אותה שלושה אנשים. אז מה הדין? אפילו תרי מיגות לטה, כיוון שהוא אמר לשון שומה, ושלושה זה כדיינים, אז כמו שבדיינים אנחנו יודעים אחרי רבים להטות, אפילו שניים מתוך שלושה, אז גם הוא יוכל להקשיב לאם יהיה לנו כאן שניים שאומרים מחיר אחד, ואחד שאומר מחיר אחר, הולכים בתר הרוב, אפילו תרי מיגות לטה. אבל במקרה שהוא אמר כדאמרי בית לטה, שזה לא לשון של דיינים, הוא התכוון ששלושתם יאמרו, אז אם ככה דאמרי בית לטה צריך ששלושתם יאמרו את אותו דבר. אם הוא אמר כדשאי בארבעה, כיוון שהוא הוסיף כאן, הוא לא אמר בשלושה כמו בדין, אלא הדגיש ארבעה, משמע שהוא רוצה דווקא שכל הארבעה יגידו את המחיר הזה, ואם אחד מהם יגיד מחיר אחר, הרי שלא יהיה אפשר ללכת על פי דבריהם. עד דאמרי בארבעה, וכל שכן אחד אמר כדאמרי בארבעה, שזה ודאי שהוא התכוון לשמוע את, את הדעה של ארבעת האנשים כולם. אומרת הגמרא, אמר לי כדי שיים מבית לטה, כמו ששמעו אותה, כמו שישמעו אותה שלושה אנשים, ואת הותלטה ושמעו, הגיעו באמת, שמעו אותה. ואמר לי, אומר, או המוכר או הלוקח. ואמר לאידך, ליתות לטה אחרינה דקים להוטפה, אני רוצה שיבואו אנשים אחרים וישומו, הם לקחו מחיר גבוה, מחיר נמוך, אני רוצה שומה יותר טובה. אמר רב פאפה, דינה הוא דמעכב, הוא יכול לעכב, להגיד אני רוצה שומה אחרת. מתקיף לרבונה ברד רב יהושע, ממאי דהן הקים להוטפה, מי אמר שהקבוצה הנוספת של אנשים יודעים יותר טוב? דיל מהן הקים להוטפה. אולי מה הקבוצה הראשונה יודעים יותר טוב ולכן לא יכול לעכב, והלכת כרבון אברי דרב יהושע שלא יכול לעכב. אומרת המשנה, נטל את המשפך, דהיינו יהודי, לוקח משפך, הוא מדד לתוך צלוחיתו של עובד כוכבים, הוא מוכר יין לגוי ומודד כמה הוא צריך לתת. וחזר הוא מדד לתוך צלוחיתו של ישראל, אחר כך הוא מוכר ליהודי, אם יש בו עקבת יין, אסור. היין הזה אסור בהנאה במקרה שמה, שיש איזה מקום של שפה כזאת, או גומה שהיין יכול להיות כנוס שם, ויש חשש שנשאר שמה מהיין של הגוי, כי הרי הוא שם מקודם את המשפך הזה, בתוך החבית של הגוי, אז אולי נשאר שם יין נסך, ולכן הרי שהיין הזה אסור בהנאה. המערה מכלי אל כלי, מה הכוונה? אומר רש"י, בגמרא מפרש בעובד כוכבים, שמה הוא מערה יין של ישראל, ויש כאן חידוש, שמה? את שעירה לתוכו אסור, את היין שהוא שפך אסור משום כוחו, אבל היין שנשאר בחבית העליון מותר, דלא גזו רבנן בכוחו למייסר, אהו דגווי, את היין שנשאר בחבית לא נאסר. ממשיכה המשנה, מערה מכלי אל כלי, את שעירה ממנו מותר ואת שעירה לתוכו אסור, ובגמרא נרחיב בעניין. אומרת הגמרא תנהתה, מה ניצוק? מה הכוונה ניצוק? ניצוק זה מים שבאים בקילוח מלמעלה למטה, וזה קילוח באוויר, והכתפרס זה גם קילוח, אבל קילוח שהוא לא נמצא באוויר אלא על משטח, כגון שהוא זורם במדרון, הוא משקה תופח. מה הכוונה? יש לי כאן משקה שאם אני נוגע בו אני נרטב, אבל אם אני לוקח את האצבע ונוגע בדבר אחר זה לא יכול להרטיב דבר אחר, כי זה לא תופח על מנת להטפיח אלא רק תופח, אינו חיבור לא לתומה ולא לתארה. דהיינו, אם יש לי כאן מקור של משקים טהור ומקור של משקים טמא, ויש ביניהם את הניצוק, התפרס, משקה תופח, זה לא מוגדר כחיבור לתומה ולתארה, וגם לתארה לענייני מקווה. אבל השבורן, הכוונה מקום כינוס של מים, חיבור לתומה ולתארה, אם יש השבורן באמצע, זה יכול גם לעשות חיבור לענייני תומה, לתמות, וגם לענייני תארה, לענייני מקווה.
אמר רב הונא, ניצוק וכתף רס ומשקה תופח, חיבור לעניין יין נסך. אם היה משקה תופח בין יין נסך לבין יין כשר, הרי שזה אוסר את היין הכשר. אמר לרב נחמן לרב הונא, מן ההלכה, מאיפה אתה יודע את זה? אילם עמיד אתנן הניצוק והכתף רס ומשקה תופח, אינו חיבור לא לטומה ולא לטהרה. ומה אני מדייק מזה? לטומה ולטהרה הוא דלא אוהב חיבור, רק לזה. לעניין יין נסך וחיבור, זה כן מוגדר כחיבור. אימא סייפה, השבורן, חיבור לטומאה ולטהרה. מה זה השבורן? אמרנו שזה מקום של כינוס מים, אז תדייק לי, לטומאה ולטהרה הוא דעה וחיבור, רק אז זה מוגדר חיבור. לעניין יין נסך לא אוהב חיבור. אז אם ככה אתה יכול לדייק בדיוק אחרת, של יין נסך זה לא מוגדר חיבור. אלא מעליקה למשממינה, אי אפשר ללמוד מכאן מה הדין לעניין יין נסך. תנן, למדנו במשנה שלנו, נטל את המשפך, יהודי לוקח את המשפך, הוא מדד לתוך צלוחיתו של עובד כוכבים, ואחר כך מה הוא עושה וחזר, הוא מדד לתוך צלוחיתו של ישראל. את אותו משפך הוא שם בעצם בכלי של היהודי, אם יש בו עקבת יין אסור, אם יש שפה שיש חשש שבשפה ובגומה הזאת נשאר יין של גוי, הרי שהיין של היהודי נאסר. העקבת יין במייקה מיצרה, איך זה נאסר? מבינה הגמרא, לאו בניצוק, מכיוון שכאשר הוא שופך, הרי שיש קילוח שמחבר בין החבית של הגוי לצלוחי, למשפך. אז אם ככה, אוי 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 אוי, הנה אנחנו רואים שניצוק אוסר, שמע מינה ניצוק חיבור. עונה הגמרא, לא, מה פתאום, זה לא נאסר בניצוק. תנא רבי חייא, שפחסתו צלוחיתו, מדובר שהיה כל כך הרבה יין בכלי של הגוי, היין עלה על גדותיו, ובעצם היין נסך נגע ממש במשפך. שואלת הגמרא, אז אם ככה תדייק לי, אבל לא פחסתו צלוחיתו, במקרה שלא פחסתו צלוחיתו, אז מה יקרה? הרי שהמשפך הזה לכאורה יהיה מותר, אז תפשו דניצוק לא חיבור, אפילו שיש כאן ניצוק, הרי אנחנו רואים שהמשפך לא נאסר. עונה הגמרא, לא, חסטוץ לא חיתו, תפשו לך זה אסור, זה פשוט שאסור, כי יין נסך נגע ממש, אבל ניצוק טיבה איזה ספק, ואנחנו לא יודעים מה הדין. תשמה ראינו במשנה, המערה מכלי לכלי, ובאה ואמינה מבינה כעת הגמרא שישראל הוא זה שמערה. את שמערה ממנו מותר, מה שהוא שופך ממנו, הכלי הזה מותר, הדבינה ובינה אסור, מה שבאמצע דהיינו הכילוח אסור, הנה שמע מינה ניצוק חיבור, עונה הגמרא, היא ניצוק חיבור, אפילו דגבי דמנה ליצר, אם אתה סובר שניצוק חיבור, אז גם מה שהוא מחזיק בכלי שבידיו גם צריך לאסר, אז אם ככה, למה זה לא נאסר? הלו קשיא דקא מכתף כתוף, וזה לא שאלה, אני יכול לומר לך שבעצם אין כאן קילוח שמחבר לחלק העליון, למה? כי עוד לפני שהקילוח מספיק להגיע לכלי התחתון הוא מפסיק את הקילוח, ואז אין חיבור שמחבר לכלי העליון. שואלת הגמרא, מכל מקום ניצוק חיבור, אז הנה יש לך ראיה מזה שאתה אומר שהוא צריך להפסיק את הקילוח, משמע שאם הוא לא היה מפסיק, הרי שהקילוח היה אוסר את הכלי העליון, אז אם ככה ניצוק חיבור. דוחה הגמרא, ולתעמיך לפי שיטתך קשה, מסעיף העת שאירה לתוכו, הוא דאסיר, מה אתה אומר? בסיפה משמע שרק מה שהוא עירה לתוכו, רק הוא אסור. עד בינה ובינה שערי, אז הנה רואים שניצוק לא כילוח, אלא מהלקה למשמע מיני, אי אפשר ללמוד מהמשנה תשמע. המערה מחבית לבור, הכוונה ישראל ששופך יין מהחבית לתוך הבור, כילוח היורד משפת החבית למטה אסור, והבור הזה זה בור של יין נסך. אז הנה אנחנו רואים שהכילוח נאסר, הנה שמע מינה שניצוק חיבור. עונה הגברה, תרגם הרב ששת בעובד כוכבים המערה דעתם מכוחו, לא מדובר שהיהודי שופך, אלא עובד כוכבים הוא זה ששופך, ואז מה? זה בא מכוח הגוי ולכן נאסר. שואלת הגמרא, היא עובד כוכבים המערה, אפילו גבה דחבית ענה ממיצר, אז אפילו החבית שהוא מחזיק גם תאסר, למה ראינו במשנה שלו? עונה הגמרא, כוח דעובד כוכבים מדרבנן ודאסיר.
למה? מכיוון שהוא לא נוגע בידיים, אלא הוא נוגע רק בחבית, ולא גזרו בדרך עירוי, כי אין דרך לנסך בכך. אז אם כך, הוא דנפק לברעי, גזרו ברבנן, מה שכבר יצא מהחבית, גזרו עליו חכמים, הוא דלגבי, מה שבתוך החבית, לא גזרו ברבנן, כי כמו שאמרנו, אין דרך לנסך בעירוי. אמר לו רב ששת, לאנו סבויית, מי אלה מוכרי יין יהודיים? כי קהילית וחמרה לעובד כוכבים, כאשר אתם מודדים יין לגוי שקונה ממכם, מה תעשו? כתפה, כתופה, הכוונה תשפחו קצת קצת, כדי שלא יהיה כילוח שמחבר אל הכלי שלכם, והיין שבכלי שלכם יעשר אינמי, נפצה, נפוצה. מה הכוונה? תעמדו מרחוק ותזרקו את היין לכלי שלו כדי שלא יהיה חיבור. צריך להבין איך אפשר לזרוק יין. באמת, זה דבר שזקוק הבנה. אמר לו רבה, לאנו שפוכה. אוי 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 אוי. הכוונה, פועלים ישראלים שמערים יין מכלי לכלי. כי שפחיתו חמרה, כאשר אתם שופכים את היין, לא לקרב עובד כוכבים לסייע בעדייך, שלא הגוי יעזור לכם. למה? דילמה משתליטו ושדיטו לעלה, אתם תשכחו ותיתנו לו בעצם לעשות את כל הפעולה לבד, וקעתם מכוחו ואסור. אם אתם עושים את זה ביחד, אז מותר בדיעבד, אבל אם הוא יעשה את הכל, הרי שיהיה אסור. לכן, אל תיתנו לגוי לגעת ביין. הוא גמרה דעסיק חמרה בגישתה ובת גישתה. מה זה גישתה ובת גישתה? גישתה ובת גישתה זה חוק אלים שלובים, דהיינו. יש לי חבית של יין, מחברים לצינורית ומעט שואפים בצינורית, ואז היין מתחיל לעלות לחבית שנמצאת למטה, ובעצם היין זורם מעצמו. אז אם ככה, ככה היה היהודי שעשה. אתה עובד כוכבים, אנך ידי הגישתה, שם את ידו במקום הכילוח. אסררה ולכולי חמרה, אמר היין הזה אסור. אמר גם בעצם מה שבחבית. אמר לרב פאפה לרבה, ואמר לרבה דבר מתנה לרבה, ואמרה לרבינה לרבה, במאי, למה זה נאסר? בניצוק, הנה אנחנו רואים שבעצם למה הוא נאסר? בגלל שהגוי נגע בראש הכילוח, והכילוח הזה מוגדר כניצוק, אז גם החבית נאסרה, שמה מינה ניצוק חיבור, אז הנה ראיה. עונה הגמרא, לא, שני אתם דקולה חמרה, גישתה ובת גישתה גריר, מה הכוונה? אומר רש"י, זה לא קשור כאן לניצוק. למה? שכאן במקרה שלנו הרי מאליו הוא עולה ואהבה לכנוגע בחבית ממש. דהביה לכחבית האריכתא, כיוון שזה עולה מעצמו, זה מוגדר כחבית גדולה, ולכן גם מה שבתוך החבית נאסר. אומרת הגמרא, אמר מור זוטרא ברד רב נחמן, כנישקנין, דהיינו, כלי גדול שיש לו כמה פיות ואפשר לשתות כמה אנשים במקביל. שרה, מותר. מה הכוונה שרה? הכוונה שאני היהודי יכול לשתות שם יין, ואפילו שהגוי שותה במקביל יין. והנה מילה דקדים פסק ישראל, שקודם כל היהודי פוסק מלשתות, אבל קדם פסק עובד כוכבים. לא, אם הגוי מפסיק לשתות, הרי שיש כאן בעיה, כי בעצם היין הזה שהיה צמוד לשפתיו, חוזר בחזרה ועולה למעלה, והיהודי שותה ממנו, ולכן אסור. רבה, ברבונה יקלה לברש גלותה, ומה? שרה לאו למשתה בקנישקנין, אפשר לשתות בקנישקנין. איקה דאמרה, רבא ברבונה גופה אישתה בקנישקנין, הוא בעצמו שתה בקנישקנין. שואל תוספות, לא מובן, איך יכול להיות, איך היה שותה בקנישקנין? בסדר, אפילו אם אני לא מגדיר את זה כחיבור, מכל מקום היה צריך לחשוש שמה, שמה הגוי יפסיק לשתות לפניו, ואז היין שהגוי שתה ונגע בשפתם עולה ללמעלה והיהודי שתה ממנו. איך יכול להיות שרבא ברבונה התיר לעצמו לשתות מקנישקנין? ומי שרוצה לדעת את תירוץ התוספות, הרי שיעיין, יפתח וירווה נחת. ועד כאן דף עין ב' במסכת עבודה זרה.